ברוב האנשים יש שני הורים, כמה הורים יש לך? ברוב האנשים יש שני הורים, לומדים להיות ללא הפסקה, לומדים להיות כל הזמן, לומדים להיות ללא הפסקה, לומדים להיות כל הזמן. בשירותים הציבוריים נעלתי פעמיים, כיביתי את האורות, הורדתי את המים. בלונדיניות ללא הפסקה, בלונדיניות כל הזמן, בלונדיניות ללא הפסקה, בלונדיניות כל הזמן. בין שכבות של צבע, מקיר לקיר, ילד בעזה עם שיער בהיר, והוא שם. בלונדיניות ללא הפסקה, בלונדיניות כל הזמן, בלונדיניות ללא הפסקה, בלונדיניות כל הזמן. Oh, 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 oh